המזגן החכם של הייר אינברטר. שקט וחסכוני, בטכנולוגיית ניקוי עצמי ופיזור אוויר עוצמתי. הייר, המזגן החכם הנמכר ביותר בעולם. בגדים לבנים מאפירים עם הזמן. הפורמולה הייחודית של וניש מחזירה את הלובן לבגדים, אפילו ב-20 מעלות. בגדים חיים יותר, בזכות וניש. סקר BDO בקרב מתקיני מזגנים בדק ומצא. תדירן אינברטר, המזגן הטוב בישראל. תדירן, controlling the weather. ועכשיו אינפיניטי של המרכז האקדמי פרס. פלטפורמת למידה עצבנית של קורסים שמתעדכנים לכם לנצח. כל ה-AI, שמע-AI, טכנולוגיה, עניינים, הכל בשביל יתרון נצחי בשוק העבודה. כן, מתוקים מצידנו בקטע אחר. בלוגה וודקה. חדש, פינוג גלו. גם בימים שאת קמה מאוחר, חפיפה אחת ואת גלו. גם כשאת לא בדיוק אסופה, להישאר אסופות. מקלחת אחת ואת גלו. וגם אחרי ים של שישי, הפלקה! גלו. אז בפעם הבאה שאת חופפת, תעשי את זה בגלו. חדש, פינוג גלו. סדרת הפרימיום לשיער של פינוק ללא סולפטים. סדרה המתאימה לשיער מטולטל, סדרה המתאימה לשיער שעבר החלקה, וסדרה המתאימה לשיער ארוך. להשיג בסופר פארם, בסניפים ובאתר. מגזין סוף השבוע של מאקו. יסמין מועלם מדברת. נהיה לי קשה לשמור שבת לאחרונה. משהו שם קצת נסדק. תכלת הפך מגבר לאישה. עכשיו הוא חוזר להיות גבר. והמסעדה שבה תאכלו ארוחה שכולה מחומרי גלם ישראליים. מגזין סוף השבוע של מאקו. מה שמעניין, תכלס. יעקב חניה כפולה, משפחת יושבים לי על הווי-פיי. כן, בזכותך כל הבניין עבר לטורנדו אינברטר. ולמה? כי גיליתי להם שטורנדו אינברטר הוא במחיר של מזגן רגיל. טורנדו אינברטר לוקח. ושקט. ופחות משקל לילה של מיזוג. ספרת לי, אני המתקין. ואני הפרזנטורית. וואי, כל העזועים עליי. יום טוב שיהיה. מספר 1, יש רק אחד. טורנדו אינברטר, המזגן הטוב והמוביל בישראל. על פי סקר דעת קהל. יש מזגן ויש טורנדו אינברטר. זה מריח כמו, זה מרגיש לה כמו, זה עושה להם אני בשיא שלי, שימו לב. סטייל של בוסם בקטע של אקס חדש, אקס פרימיום קולקשן, האקס הכי טוב שאי פעם יצרנו.